שלום חברים, אנחנו פה עם זה בטיול שנתי. יש פה אנשים עם שירות, אנחנו פה על שירה אחת ענקית עם כולם. אנחנו בקייטנה, אנחנו פה בגני יהושע, יענו פארק הירקון. אני מצלם לכם פה סרטון באמצע הקייטנה. הנה, הנה ככה זה חשוך, ככה זה בעיר. המים מסמיכים מאוד. אני אצלם לכם פה סרטון. כדי שתעבו כל פעם שאני אוכל לצלם לכם סרטון ליוטיוב, אני אצלם. את המים המגילים. אם בטלפון נופל אז אני לא אוכל לעלות את הסרטון. זה יהיה מאוד מבאס. אוקיי, אני יוצר בינתיים. קלטו אותה מקרוב, עכשיו קרוב. אחלה אנשים אלה. הנה, יש שם עוד אחד. הנה, שמו סירים, יאללה. קלטו את האנשים שם. יש פה מלא ברווזים גם. יש פה ברווזים, אבובים, חסידות נראה לי גם. עכשיו שמו סטטיק ובן אל. לא השלימו עם זה שהם נפרדו. הנה אנחנו מתחילים. תשימו לב. שם היינו, עכשיו אנחנו פה. זה דווקא די מהיר הדבר הזה. זה מאוד טוב גם. שם יש עוד שירות. אלו זה חשמליות, אני די בטוח. הנה חשמלית עם משפחה בפנים. פה זה האמצע, מקום מאוד מגניב, יש שם חסידות, נראה לי. אמור להיות פה חסידות, אני זוכר שהייתי פה, היה פה חסידות. זה מגניב. נתן לנו לבחור סירים. בדיוק נתנו לנו לבחור סירים, אתם לא מבינים, אחלה נהג. זה הנהג. אחלה. אני עכשיו על רמת 10 זום 4, 2, 1. אם אתם לא יודעים, אין לי מצלמה, כאילו אני לא מצלם את זה מהיוטיוב, אני מצלם את זה מהמצלמה הרגילה של הטלפון ומעלה את זה ליוטיוב. אז יש לי פה מלא זום. אני יכול גם לעשות ככה ולעשות ככה. הנה האלו שנסו חוזרים, הם היו צריכים להחזיר. אולי לא סטטיק ובן אל. סירים מאפנים שמים פה. אנחנו הולכים במקום, תראו את הזרם הזה. הנה, הפסקנו מחבר, אני לא מבינים. לא, הנה, עדיין עובד. הנה, נשאר לנו.
את המערבולת שעשינו פה הרגע, שיותר נכון המנוע. מקווה שראו את זה טוב. אחלה סייט, אם הייתי יכול לקפוץ ולצלם סרטון, אם הייתי עושה את זה ישר. אני אשתדל לעלות יותר סרטונים. הנה, אנחנו פה עושים סרטון. אני יכולה לראות לכם רק את הצד הזה, אבל יש שם עוד צד. הנה עוזרת מדריכה. הנה המדריכה שם, זאתי שעומדת, הנה. זאת. לא זאת, עם הלבן, עם הגופייה. הנה עוד צירות, זאת עם הסרטים, עם בערבל שם. שם זה גם מנוע. אלו זה פדלים, אלו זה מנוע ופדלים נראה לי, ואלו זה רק מנוע. פה, אני הייתי פה, אני זוכר את הסיבובים האלו. תקשיבו, אחלה מקום, אני לא הרבה יודעים, אבל אני מאוד אוהב נהיגה, אני נהגתי במלא דברים, הנה העצים, הצמחייה, הכל, מקום מאוד יפה. הבניינים של תל אביב, עכשיו אנחנו ברמת גן, אבל ממש על הגבול. כאילו ממש צעד אחד וכמה צעדים, יואו, יש שם בקבוק. יש שם בקבוק! אם אתם רוצים סרטון שאני אומר לכם על כל הדברים שעשיתי פה, אז רק תאמרו. יש שם עוד אנשים, ואני רק הם עם פדלים, זה פדלים. הנה היא מחליפה. אנחנו סוגרים דווקא שמו פה עכשיו. תקשיבו חברים, אני עליתי על האי הזה, על זה, למרות שהיה אסור. הנה במאחורה. סתם כדי לראות, ראינו שם מלא, ראינו שם סנאים. חברים, היה שם סנאים. הנה פה אנחנו עצרנו וקפצנו ליבשה. יואו, איזה ברווז מכוער. זה אחד המכוערים. אתם לא תבינו כמה הוא מכוער במסלול. את המים המגעילים האלו. אבל על דגה. תגידו, אתם גם ראיתם את זה או שלא צילמתי את זה, אבל היה שם פלוטה במים ממשהו. נראה לי יש פה איזה משהו בתוך המים. לא משהו רגיל. חברים, נראה לי יש פה משהו בתוך המים. אבל כאילו ממש בתוך המים.